אנשים. אוקיי, התחלתי את ההקלטה, יחיאל. התחלנו, אוקיי. אז היום, מי יודע מה התאריך? היום 6 לאוקטובר. היום 6 לאוקטובר 2021, וזה למעשה הפגישה מספר 117. ביום שני שעבר חידשנו את הפגישות לאחר חודשיים של פגרה, בגלל החגים ובגלל אוגוסט, אבל ביום שני שעבר שכחנו להקליט. עכשיו לא הפסדנו הרבה, כי ביום שני שעבר היה לנו רק שעה בינינו, ואני ודאי אתמצת בכמה מילים על מה שדיברנו בפעם שעברה, ובעיקר דיברנו על דברים שנעשה בעתיד, כולל היום, ככה שמה שנעשה זה מה שדיברנו, אז לא הפסדנו הרבה. אז אני השתדלתי בקיץ, בחודשים שלא נפגשנו, להגדיל ב2-3 חברים את הפגישות. היו אנשים שנענו תיאורטית וכתבו לי, אבל למעשה לא הצלחתי. אז אנחנו ממשיכים להיות רשמית כ5-6, ונפגשים עם מי שיכול לבוא. אבל מכיוון שאנחנו מקליטים את הפגישות האלה, ומכיוון שאלה פגישות אינטראקטיביות, אז ביוטיוב, כאשר ההקלטה מועלית, היום כבר הגענו ליותר מ-2,200 צפיות. ואני עוקב אחרי מה שקורה ביוטיוב, ואני רואה שאנשים נכנסים וצופים ומשתמשים בפגישות שלנו, ומה שאנחנו לא מספיקים עם אנשים בפגישות, הפיצוי הוא ביוטיוב, אנשים רבים אחרים נכנסים. יכול להיות שהשעות והימים לא מתאימים להם, אבל אי אפשר להתאים את זה לכל אחד. מה ששלחנו, מה שטובה שלחה לכם, זה המאמר שלי ושל מרים טיין, החלק הראשון, חלק ראשון של פרק, מתוך הספר שאנחנו מכינים לדפוס, חיים גראדה בעל פה. בגיליון האחרון של אויפנשוויל, הופיע הפרק הראשון, שזוהי עדות של חיים גראדה, על סופרי יידיש בברית המועצות בזמן מלחמת העולם השנייה, אנשים שהוא פגש אותם אישית אז. אז אני רק אגיד כמה מילים איך הוא הגיע לברית המועצות בזמן מלחמת העולם השנייה. הרי גראדה נולד בווילנה ב-1910, וחי שם עד לפרוץ מלחמת העולם השנייה, עד 1939. ושם, בווילנה, הוא הצטרף לקבוצה המודרניסטית של סופרים ואומנים יונג וילנה. הקבוצה הזאת, יונג וילנה, התארגנה לאט לאט
מאז 1925, אחד הראשונים שהגיע לווילנה והתחיל להשתתף בפגישות של הקבוצה לאט לאט, שהתארגנה לאט לאט עוד ב-1925, זה אברהם יהושע השל. אותו אברהם יהושע השל המוכר לנו כפרופסור לתיאולוגיה בארצות הברית. ב-1925 הוא הגיע לווילנה וכתב שירים ביידיש. וב-1933 הוא פרסם ספר שירים ביידיש, שלדעתי הוא ספר השירים החשוב ביותר שהופיע בפולין שבשתי מלחמות העולם. הספר נקרא, אני אנסה להיזכר, דר שם המפוירש נקודתיים מנש. השם המפורש נקודתיים מנש. והשירים האלה כיום משמשים לחוקרי התיאולוגיה של אברהם יהושע השל. על פי מה שאפשר למצוא בשירים האלה ביידיש. בזמנו תרגמנו עם רננה צין, שהייתה אסיסטנטית שלי במשרד דב סדן, תרגמנו מיידיש לעברית. היא תרגמה והיא קראה לי את התרגומים ותיקנו וניסינו לפרסם את התרגום לעברית, אבל הבת... שלום. שלום אנה. שלום, שלום, פרופסור. הבת של אברהם יהושע השל לא נתנה רשות. ועל אף המאמצים שלי להגיע איתי לפשרה, לא הצלחתי. כי הבת של אברהם יהושע השל, שושנה השל, מפחדת שיגנבו לה את הזכויות, ועושה קשיים עם עורכי דין, ולא הגענו להם את השווה. אולי פעם התרגום יתפרסם. עכשיו, יונג וילנה עשתה את כניסתה לרשות הרבים של ספרות יידיש, כאשר זלמן רייזן, בעל הלקסיקון בספרות יידיש, פרסם מאמר על קבוצת יונג וילנה בסוף 1929. כן, ואז חיים גראדה היה חלק של הקבוצה. לאחר שהוא עזב את הישיבה. ועם פרוץ מלחמת אני לא רוצה להעריך יותר מדי, הספר הראשון של חיים גראדה, ספר שירים בשם יו, כן? הופיע באמצע שנות ה-30, ועשה רושם גדול, ועם פרוץ מלחמת העולם השנייה, גראדה ברח אחרי שבוע-שבועיים של שליטת הגרמנים שנכנסו לווילנה,
הוא ברח עם אשתו הראשונה, פרומלי בקלפפיש, ועם אמו, הם ברחו ברגל לכיוון ברית המועצות. אבל אחרי כמה ימים של הליכה, האימא של גראדה לא יכלה לשאת את המסע, ואז עוד לא ידעו מה מצופה מהגרמנים, וגראדה חשב שהגרמנים מחפשים את הגברים היהודים, והוא הסכים שאשתו תחזור עם האימא שלו לווילנה. ובווילנה רצחו את האימא ואת אשתו הראשונה, זה נודע לו מאוחר יותר. גראדה הגיע לברית המועצות, חי תקופה קצרה בחלק האזייתי של ברית המועצות, ושנתיים במוסקבה. בערך בין 43 ו-4, ובמוסקבה הוא הכיר את כל סופרי יידיש, שאת חלקם סטלין רצח ב-1952, ב-12 באוגוסט. בספר הזה שהכנתי ויחד עם מרים טרין, חיים גראדה בעל פה, פענחתי 14 הרצאות שלו, על נושאים שונים, כולל על סופרי יידיש בברית המועצות, עדות ישירה אישית של ההיכרות שלו איתם במלחמת העולם השנייה. והמאמר שנקרא היום הוא פענוח של החלק הראשון של העדות הזאת. עוד כמה מילים על חיים גראדה כנואם, כאורטור. אף על פי שראייתי לא מאפשרת לי לקרוא, אני כן יכולתי לשמוע את ההקלטות, ועל פי השמיעה לפענח, לכתוב כל מילה שאני שומע, ולהכין ספר של הרצאות גראדה בפני ציבור בכל מיני חלקים בעולם ביידיש. והוא דיבר ביידיש ליטאית. והטקסט שאנה קיבלה את הטקסט ששלחנו לה מהמאמר באויפלשוונט. כן, יש לי גם בפייפר. מה יש לך? יש לי גם בפייפר. I was copy. I made the copy. יופי, יופי. בסדר. אז אני מציע, כן, או שתקראו את זה אצלכם במה שהדפסתם, או שנעלה את זה גם למסך. אני לא יודע מה אתם חושבים, בלה. אני כבר העליתי את זה למסך, אתם רואים? כן, יאיר ואנה? בבקשה? כן, אפשר להגדיל קצת. להגדיל. השאלה אם לא קל לכם יותר לקרוא אצלכם בנייר. מצוין. עכשיו זה טוב. ואז המסך נשאר פנוי. טוב, לא חשוב. הנה, יש לנו את זה. אוקיי. אז אנחנו נתחיל קודם כל בכותרת, כן? שהיא כותרת שצריכה הסבר. בלה, איך הכותרת? חיים גראדה, נקודותיים, ziseinen die sowjetische jüdische Schreibers gewesen אנוסים? זהו. איך אתם מבינים, יאיר, איך אתה מבין את הכותרת הזאת? הוא שואל האם הסופרים היהודים היו כאילו אנוסים, הם
הם פחדו מאוד להתבלט, אבל יחד עם זה בתוכם הם המשיכו לכתוב והמשיכו לפעול. כן, זאת אומרת, אנוסים במובן שאחד בפה, אחד בספרים ובדברים שהם פרסמו בזמן מלחמת העולם השנייה, ודבר שני, למה הם התכוונו. זאת אומרת, הם היו צריכים לפתח, אלה שלא הלכו עם הקו הפוליטי הקומוניסטי, הם היו צריכים לפתח מעין שפה עקיפה, ובכל זאת להגיד מה שרצו להגיד, אף על פי שבאופן פומבי, כאילו אמרו דבר אחר. וגראדה מתייחס לעניין הזה. עכשיו, אני אמרתי לבלה לפני 6, כשהתחלנו לקשקש, שלדעתי, אחרי ששנה וחצי אנחנו קראנו ספרות יפה, שירה ופרוזה ספרותית, לקרוא מאמר מחקרי ביידיש זה יהיה הרבה יותר קל, כי השפה תהיה לכם מובנת ביותר, ואז נוכל להתעסק יותר בתוכן של העניינים. אז בלה, אולי תתחיל. משפט ראשון. אפור ורטר אין פורויס, יחיאל שיינטוך ומיריam טרין, ירושלים. כן, האמת היא, עכשיו יבואו 2 עמודים מן הקדמה, מה עומדים לעשות עם המאמר הזה. עכשיו, מיריam טרין סידרה אותי, כי אני ביקשתי שיהיה כתוב שהמאמר הוא של מיריam טרין ויחיאל שיינטוך, ושהיא עזרה לי מאוד עם כל העניין, גם של ההערות, כן, וגם של ההקלדה, והיא תרגמה את ההערות מעברית ליידיש, כי הם היו בעברית, ועברנו על כל דבר ובדקנו כל דבר, וזה עשתה מיריam טרין. אז נתחיל, משפט ראשון. בלה. Wir drucken da ein öffentlichen Referat von der Wiener Schreiber Chaim Grade, einer von seinen ersten rekordierte öffentliche Arroystritten für Eulen Jiddisch-Reders und Liebhabers nach der Zweiten Weltmilchome. כן. האם התרגום הוא פשוט? בלה. אנחנו מדפיסים כאן הרצאה, öffentlichen זה פתוח? כאילו... פומבית, פומבית. פומבית. הרצאה פומבית. כן. זאת אומרת שגראדה מדבר ויש לו באולם 10 ומאות אנשים. כן. של הכותב, הסופר הווילנאי חיים גראדה. וילנאי, כן? וילנאי, כן, מווילנה. אחד הרויסטריטן זה, מה זה? פנייה? ההופעה. אחת מההופעות הראשונות שלו, המוקלטות, בשביל עולם דוברי יידיש קהל, אוילם במובן של קהל. קהל, כן. קהל דובר ואוהב יידיש אחרי מלחמת העולם השנייה. כן. עכשיו אני רוצה להגיד על גראדה עוד משהו, כדי שתבינו שאנחנו קוראים על סופר שהוא אוניקום, אני קורא לו אוניקום בספרות יידיש במחצית השנייה של המאה ה-20. בטח סיפרתי לכם, אבל אני לא זוכר. אני מדבר
עם כל כך הרבה אנשים שאני לא יודע אם סיפרתי לכם או לא. לפני כמה שנים פרסמתי באקדמיה עדו מאמר, איפה שטענתי שבנוסף לשלושת הקלאסיקונים של ספרות יידיש, מנדלה מוכר ספרים, י' למד פרץ ושלום עליכם, יש לנו קלאסיקון רביעי במאה ה-20, וזהו חיים גרדה. עכשיו, אני ציפיתי ברגע שאפרסם את המאמר הזה באקדמיה עדו, שיתנפלו עליי מכל העולם אנשים ויגידו, מה פתאום חיים גרדה? אולי שלומש, אולי דוד פינסקי, אולי בשבי זינגר. אף אחד לא קם. השאלה אם אני צריך להבין את זה, שמסכימים עם דעתי, או שאין להם כוח להגיד קנדידט אחר, אף על פי שהם חושבים אחרת. מה אתם חושבים על העניין? האם פעם חשבתם, ופה באה השאלה שלי, ששלושת הקלאסיקונים, מנדלה, פרץ ושלום עליכם, הרי הם נפטרו שנה אחרי שנה. פרץ ב-1915, שלום עליכם ב-1916, מנדלה מוכר ספרים ב-1917, והנה עברו 100 שנה, אפילו יותר, ומה, לא היו לנו יותר קלאסיקונים? מה אתם יודעים על ניסיונות שנעשו ב100 שנים האחרונות להעמיד קלאסיקון רביעי? יאיר, שמעת על דבר כזה? לא. לא. מה? לא, אני לא שמעתי דבר כזה. אני יודע ששלום מה שהיה לו מוניטין גדול, אבל לא שמעתי שניסו ש... אוקיי, עוד מעט נגיד על זה משהו. אנה, את שמעת על ניסיון? אני לא בישראל, אבל יש די שואל. I have the question. He was the political not popular in Israel? מי? The חיים גרדה? לא, מה פתאום? מה פתאום? זה חיין, זה כמו the others, yes? כמו the... בטח, ודאי, והוא היה פה בארץ, והוא ירצה פה בארץ, לא. ואהבו אותו, לא. השאלה היא, בלה, שמעת על ניסיונות מאז 1917 ועד ימינו, ניסיון למצוא קלאסיקון רביעי? תראה, אני בעניין של יידיש כתחום... לא להתנצל, לא, אני רק בהתחלה, חכה. אני מעט שנים מכדי להכיר דברים כמו שאתה מדבר אליהם, אבל לעניות דעתי, ההגדרה של שלושת הקלאסיקונים מתייחסת לתחיית הספרות יידיש כספרות, מה שנקרא ספרות היידיש המודרנית. נכון. והיא תחומה בזמן מבערך נניח 3/4 המאה ה-19, שמנדלה התחיל לפרסם, ועד שהם נפטרו כולם, כמו שאמרת, 1915, 16 ו-17. זה בערך התקופה זה לא שלא היו כותבים אחרים בתקופה הזו, היו, אבל אלה באמת מבחינת הפרסום ומבחינת הפופולריות שלהם בקהלים רחבים מאוד של האוכלוסייה היהודית. כן, של העולם היהודי, אני חושבת שהם זכו למקום מסוים, וכשאומרים שלושת הקלאסיקונים, כולם יודעים למה הכוונה. עכשיו, אחריהם התחילה תקופה אחרת, שבאמת כל הסופרים של יונג וילנה, והסופרים, ובארצות הברית הסופרים, וכן הלאה, זה באמת תקופה חדשה
הניבה אוצרות ספרותיים גדולים מאוד, שכבודם במקומם מונח, ואני לא חושבת אני באמת קטונתי, אבל אני לא מרגישה שיש צורך להעמיס על העגלה של הקלאסיקונים עוד שם מפואר, ויש שמות מפוארים. כן, השאלה היא, בין השמות המפוארים, נגיד נשים את העניין של מאמס בצד. השאלה היא, בין השמות המפוארים, האם כשאני אומר, שחיים גרדה הוא הבולט מכולם, האם היה מישהו שניסה למצוא סופר בולט שמעל שכבו ומעלה, כמו מנדלה, כמו שלום עליכם, כמו פרץ בזמנם? אני לא יודעת. אוקיי, אז קודם כל על זה אני אענה ואני אגיד, היה ניסיון מאוד בולט. ואת הניסיון הזה עשה נחמן מייזיל. נחמן מייזיל היה חוקר ספרותי מאוד פורה, והוא הרגיש צורך להגיד, כן, ב100 השנים האחרונות, כן, מי הוא הסופר שבכתביו הוא מתמצת את המהות של העם היהודי בתוך ספרות יידיש, בצורה הבולטת ביותר, מעל ומעבר לכל יתר הסופרים. ואתם יודעים מי אמר נחמן מייזל שבשבילו הוא הקלאסיקון הרביעי? גלה לנו בבקשה. שלום אש. והוא פרסם על זה פעמיים מאמרים עם הנמקות וכולי. עכשיו, אני לא רוצה להעמיס עליכם משימות, יש לכם מספיק עיסוקים, אבל אם מישהו מכם יהיה פעם מעוניין לראות מה הנימוקים שאני הבאתי, כשאני מתבסס על טי.אס. אליוט, הסופר, הכותב אנגלית, והתיאורטיקן של ספרות, שב-1944 טי.אס. אליוט הרצה הרצאה, שאחר כך הוא פרסם אותה, מה זה קלאסיקון בספרות. כן? ואני הסתמכתי גם עליו, אבל לא רק עליו, והגעתי למסקנה שאם אנחנו מחפשים הסופר הבולט שאפשר לקרוא לו קלאסיקון בכך שהוא העלה, אני אומר את זה בתמצית, את שפת יידיש לשיאים הגבוהים ביותר ב100 השנים האחרונות, שהוא העלה את תרבותו של העם היהודי, כן? עד למלחמת העולם השנייה, כן? במחצית שהוא תיאר את יהדות וילנה, כן? אורחה ורבעה, כמו שאומרים בעברית, כן? את אופן החיים, את הדמויות המאפיינות את כל השכבות בעם היהודי, החל מאנשים פשוטים ועד לרבנים, כן? אין, לדעתי, כמו חיים גרדה, שעשה את זה בצורה השלימה ביותר ששום סופר אחר ביידיש. והיו, סיפרתי לכם פעם, ב150 השנים האחרונות, על פי הלקסיקון של ספרות יידיש המודרנית, 6,500 סופרי יידיש. וגרדה עולה על כולם לפי דעתי, ולא שלום אש. למה לא שלום אש?
גם על זה כתבתי באותו מאמר שהעליתי באקדמיה עדו, כל אחד יכול לראות, אבל גם הדפסתי את זה בתוך ספר. וסליחה שאני כמו בפעם שעברה, טוב שמקליטים את זה, הפעם שאני זורק עליכם אינפורמציות על גבי אינפורמציות. כאשר הופיע לפני שנה, לא יודע אם דיברנו על הספר מספיק, אולי הזכרתי אותו. אתם זוכרים איזה ספר הופיע בשנה שעברה, או כן, שנה שעברה, על הפרוזה של חיים גרדה שהוצאנו במפעל דוב סדן? זה לא בחינה, זה רק עסקו. אולי לא הזכרתי. האם דיברתי איתכם פעם על חוקרת כיום בת 88 פלוס, שכתבה דוקטורט באוניברסיטת בר אילן, דרכתו של פרופסור יהודה פרידלנדר על הפרוזה של חיים גרדה? אני חושבת שהזכרת, אבל אני לא זוכרת פרטים. דרך אגב, הזכרתי את זה דרך אגב. רבותיי, כמו שאני אומר, אם יש מחקר חשוב ביותר על חיים גרדה כפרוזאיקון, לא מדברים פה על השירה שכתב הרבה, אבל דוקטור חנה שטרר כתבה דוקטורט שאנחנו במפעל דוב סדן הכנו אותו כספר. הספר החשוב ביותר לדעתי על הפרוזה של חיים גרדה, על רקע הביוגרפיה שלו, שדרך אגב אין לנו עד היום ביוגרפיה מלאה, ועל רקע, הייתי קורא הספרות התיאורטית, על מה זה ספרות. דוקטור חנה שטרר עשתה עבודה פנטסטית, ואני פרסמתי את הספר הזה אחרי 4 שנות עבודה, להכין את הדיסרטציה, את הדוקטורט, להפוך את זה לצורת ספר, וזה הופיע במפעל דוב סדן, הופיעו 100 עותקים לפני כפחות משנה, בזמן הקורונה, והם נחטפו. נשארו אולי 5-6 עותקים. זה שהם נחטפו, בשבילי זוהי הוכחה פרקטית, עד כמה שחיים גרדה עדיין היום, אף על פי שהוא נפטר ב-1982, המון שנים. מיד הסוכנויות שאני תמיד מזכיר אותם, ספרי ירושלים ואלף אלף ויינברג ורובינזון האנטיקווריאט בתל אביב, מיד הזמינו עשרות עותקים והם מכרו אותם בחוץ לארץ במחיר כפול, משולש ומרובע. לא הספקתי להכין מפתח שמות כדי להכניס אותו לתוך המהדורה. הספר נקרא, איך הוא נקרא? רגע. נו, איך אני לא שכחתי, אבל אני מנסה להיזכר בשם המדויק. מישהו יכול להסתכל באינטרנט? הוויה ושברה. הוויה, זאת אומרת, חיי היהודים
בווילנה בעיקר, בראי הספרות, ושברה. שברה במובן הכפול בעברית. שברה, הפשר, כמו הפשר שיוסף שפירש את החלומות, כן? ושברה במובן של קריזיס, של משבר המודרנה, משבר המפגש בין החיים המסורתיים בווילנה עם החיים המודרניים החילוניים. גראדה מתאר את השבר הזה, כן? שזהו דבר, המפגש בין מסורתיות למודרנה. דוקטור חנה שטרר עוברת ספר ספר, סיפור סיפור, ומנתחת את התוכן מנקודת הראות של אומנות הסיפור ומנקודת הראות של המציאות ההיסטורית כפי שגראדה ראה אותה בווילנה, שהיא בעצם משל ליהדות מזרח אירופה כולה. אני מאוד ממליץ, כן? אם מישהו פעם ירצה להכיר גם את מה שקרה עם יהדות מזרח אירופה בין שתי מלחמות העולם, לקרוא גם את גראדה, אבל את המחקר של חנה שטרר. ובאקדמיה אלו אני גם כתבתי ביקורת על הספר של חנה שטרר, ניסיתי להגיד מה חשוב בספר שלה, אבל גם עשיתי עוד דבר. במשך חודשים ארוכים, אפילו יותר משנה, הכנתי מפתח שמות ונושאים לספר של חנה שטרר. ואת המפתח הזה פרסמתי באקדמיה עדו לאחרונה, לפני כמה שבועות. ככה שמי שיסתכל במפתח לא צריך לקרוא קודם כל את הספר, אלא יראה מיד במה חנה שטרר עוסקת, ומה הם השמות והמוטיבים שגראדה מטפל בהם. זה מה שרציתי להגיד כהקדמה על הנאום, על ההרצאה של חיים גראדה שאנחנו עומדים לקרוא עכשיו. בלה, אולי משפט נוסף במאמר. רגע, אולי יש שאלות או קומנטרים למה שנאמר עכשיו, כי אני מקפיד שזה יהיה אינטראקטיבי במידה ויש לכם מה להגיד, אין לי משתיק קול, להפך, אני תמיד אשמח שנשוחח. יאיר, מה אתה אומר על כל מה שאמרנו עד עכשיו על גראדה? זה מה שאמרת בעניין הקלאסיקנים. טוב, הוא כמובן, הם אולי היו שלושת הקלאסיקנים לדורם לתקופתם, ובכל זאת מתקופה אחרת. כשהם מתו הוא היה בן 7 או בן 8, צריך להריץ אותו שהוא היה תלמיד ישיבה, ושהוא היה חי, והוא בכל זאת פרץ כאילו והתחיל לכתוב שירים, הוא כאילו חריג. קשה היה להאמין שמישהו שלומד בישיבה פתאום לכתוב שירים כאלה. וזה ניכר היה לכל אורך הפעילות שלו. לאור מה שאתה אומר, אני אנסח את זה במילים שלי כדי להחריף עוד יותר
את החשיבות של גראדה. גראדה כותב על שני העולמות, כי הוא היה חלק של שניהם. הוא בא מתוך הישיבה, הוא היה תלמיד של החזון איש במשך 7 שנים, תלמיד פרטי, והוא גם כותב על העולם החילוני, כי הוא עזב את הישיבה. זאת אומרת, גראדה, בשונה מהרבה סופרים אחרים במאה ה-20 שכתבו יידיש, הוא מכיר את שני העולמות, הוא בפוזיציה נדירה כדי לתאר את שני הצדדים של המתרס. והרי העם היהודי היה גם ככה וגם ככה. ואומנם הרבה סופרים, לא מעט, גם למדו בחיידר וכולי, אבל מהר מאוד עזבו, והמטען שלהם היה הרבה יותר דל מזה של גראדה. והוא מגיע, גראדה, לספרות יידיש המודרנית, עם מטען עצום של ידע על הספרות התורנית. וזה משתקף בכתיבתו ביידיש וברומנים שלו, וגם בשירתו. זאת אומרת, לא היינו יכולים לבקש סופר יידיש מודרני יותר מצויד בכל מכמני והידע על התרבות היהודית לדורותיה מגראדה. וזו אחת הסיבות מדוע שלום אש לא בא בחשבון כקלאסיקון רביעי. למה? גראדה עצמו מתייחס לזה. הרי גראדה כתב על כל סופרי יידיש של זמנו. בהרצאות שלו הפומביות, האפנטלכה רפרטנה האלה, לפני קהל דובר יידיש אחרי מלחמת העולם השנייה, הרבה מההרצאות שלו היו על ספרות יידיש המודרנית. אתם לא תאמינו, גם אני לא האמנתי. יש לגראדה הרצאות שפיינחתי בשביל הספר גראדה בעל פה. איפה יש לו אולי 2 הרצאות גדולות מאוד של 1.5 שעות כל אחת, שכל ההרצאות האלה בנויות, אתם לא תאמינו, על נאום במחקר השוואתי של גראדה על 3 הקלאסיקונים. כל כמה דקות הוא משווה בין פרץ, שלום עליכם ומנדלה. כל 2 ההרצאות האלה בנויות על השוואה בין תרומתם של 3 הקלאסיקונים. אין לי שום ספק שהוא קרא כל מה שהם כתבו בקיאות עצומה. זה כשלעצמו, כן? כאשר אני אומר שחיים גראדה לדעתי הוא הקלאסיקון הרביעי, אני גם אומר שבכתיבתו הוא ללא ספק הושפע ממנדלה, והושפע משלום עליכם, והושפע מפרץ שהוא קרא את כולם, והוא מצטט, והוא מנתח את כתביהם. אבל לא רק שלהם, יש בהרצאות הפומביות של גראדה קו עקבי, או איך נגיד בעברית, קו עקיב, קונסקוונטי. הוא עובר סופר מספרות יידיש המודרנית, אין כמעט סופרים שהוא לא מזכיר, ומה הוא מחפש? הוא מחפש אצלם תשובה לשאלה קרדינלית שהוא מעמיד בהרצאותיו. השאלה היא כזאת,
הוא אומר ככה, אני קראתי את ספרי היזכור על קהילות יהודיות שנרצחו בשואה. היה לו הובי, הרי הוא בעצמו ניצול שואה. אחרי המלחמה הוא עבר על עשרות ספרי יזכור. אתם יודעים כמה ספרי יזכור פורסמו עד היום? יאיר, תן ניחוש. אני חושב שמאות, כמה מאות. כמה? כמה מאות, אני לא יודע כמה, אבל מאות. כמה מאות? 100, 200, 300. 300, 400. איך? לי היו כמה ספרים כאלה, על קהילת בריסק של אבא שלי, ועל... כן, כן, אבל אתה מתחמק מהמשחק, אני רוצה לשחק איתך. תיתן ניחוש, זה לא בחינם. 500. מה? 500. 500. אנה, כמה ספרי יזכור לעיירות, לערים, אחרי מלחמת העולם השנייה, פורסמו בעולם? אוי, מאות. כמה? אין ידע. יאיר אמר 500, כמה את אומרת? 150. 150. בלה. אני לא משחקת. אוקיי, פוס לא משחקת. בסדר, רואים שהילד שבתוכך צריך שיעוררו אותו מחדש. כן. רבותיי, אני תמיד באופן דרמטי אומר רבותיי. אני בדקתי ביד ושם, וכשהיינו באנגליה עם טובה, בחודש שבתון, בדקתי בספרייה הגדולה באנגליה. זה חשוב שנדע כמה ספרי יזכור פורסמו. שיהיה לנו מושג מהו החומר שממנו אפשר ללמוד על תולדות יהודי מזרח אירופה שנרצחו. לא רק הם, גם התרבות. ובכן, עד היום רשומים 900 ספרי יזכור שהופיעו מאז תום מלחמת העולם השנייה. ומדובר לא רק ב-900 ערים, אלא כשמופיע בפולנית, ואנה תבין מיד, קשור, למשל, כתוב, ספר יזכור לוורשה אי אוקוליצה. אנה? כן, זה אוקוליצה, זה ורשה ואוקוליצה, כן. The Okolica, the Varsha, there was the very important district because the many Jewish was living in Okolica. מה זה אוקוליצה? Okolica, מה זה Okolica? כמו it's not the villages, but it's like the villages. הסביבה, מה שאני רוצה להגיד, שכאשר מופיע ספר יזכור אחד, הוא גם מתאר עיירות מסביב לאזור הגדול. זאת אומרת, זה לא 900 ערים, זה ודאי אלפים. אנחנו יודעים שיש כנראה אלפי ערים ועיירות שהוכחדו. ובכן, חיים גרדה קרא, הוא לא אמר כמה, אבל מאות, עשרות ומאות, והוא הגיע למסקנה דרמטית שהביאה אותו לשאול שאלה. הוא אומר ככה, זה אני מסתמך על אחד ההרצאות שלו יותר מאחת. ההרצאות הפומביות האלה, כן, שאנחנו נוציא עם מרים טרין את הגרדה בעל פה, זה יהיה ספר גדול של יותר מ-300 עמוד עם 1,000 הערות שמסבירות על מה הוא מדבר. אז הוא אומר ככה, הוא אומר, ספר יזכור, וזה נכון, תמיד יש לו מבנה קבוע. החלק הראשון
ההיסטוריה של העיירה. מתי נוסדה העיירה או העיר, כן, וכל ההיסטוריה עד למלחמת העולם השנייה. חלק השני, מה קרה בשואה? איך הנאצים השמידו את העיירה, איך הם כבשו אותה? כל מה שיודעים על ההיסטוריה הנאצית של העיירה. והחלק השלישי, זה מה קרה עם שארית הפליטה שהתפזרה בכל העולם, האנשים של העיירה שנשארו בחיים, שניצולים או שהיגרו לארצות הברית או לארצות אחרות לפני מלחמת העולם השנייה. כן? ואז גראדה אומר, קורה משהו מוזר. בחלק השני, בחלק הראשון, כאשר מתארים את ההיסטוריה של העיירות האלה ושל הערים, חלק מרכזי, וזה נכון מה שהוא אומר, מוקדש לישיבות, לרבנים, לבני התורה. ואיפה כל זה בספרות יידיש המודרנית? אין, אומר גראדה. למה אין? איפה סופרי יידיש המודרניים? למה הם לא כותבים על הרבנים? למה הם לא כותבים על הישיבות? והם לא כותבים. וגראדה עובר סופר, ממנדלה מוכר ספרים, דרך פרץ ושלום עליכם, ויוד זינגר, מי שאתם רוצים, והוא מוכיח שהם לא מתארים מה שבספרי היזכור, זה היה לב ליבה של העיר היהודית והעיירה לפני מלחמת העולם השנייה. עכשיו, חיים גראדה עצמו כן היה בווילנה החרדית. אתם יודעים שלחיים גראדה, עד שהוא עזב את הישיבה, הוא היה אדם עם זקן, כן? לבוש כחרדי, עד לראשית שנות ה-30, חיים גראדה היה חלק של העולם החרדי. תלמיד של החזון איש. האם אמרתי לכם, אני כבר לא זוכר, כאשר פרופסור בנימין, שכחתי את שמו, זה שכתב 960 עמודים על החזון איש, מחקר אדיר, גדול, בנימין בראון, פרופסור בנימין בראון באוניברסיטה העברית, כאשר הוא פרסם ב-2011 מחקר על החזון איש, אני קראתי, נשארתי בלי כוח אחרי עמוד נדמה לי 600, הספר הוא 960, כי בנימין בראון הוא פרופסור חרדי שיש לו תואר במשפטים, הוא לא יודע אם הוא כיום, מישהו היה ראש החוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית. הוא למד בחוג לתלמוד כנראה. ובביוגרפיה הזאת על החזון איש, אני ספרתי לפחות 32 מקומות איפה שבנימין בראון מסתמך על הפרוזה של חיים גראדה כמקור היסטורי. אמרתי את זה פעם? לא שאני זוכר.
גם אני לא. גם אני לא. עכשיו, אני אומר שפרופסור בנימין בראון עושה דבר נכון, שהרי אתם יודעים, יש ויכוח עצום, האם ספרות יפה יכולה להיות מקור היסטורי. רק לפני פחות משבוע, ביום ראשון השבוע, הייתה תוכנית עם יצחק נוי. התוכנית שלו היא בשבת, אבל ביום ראשון חוזרים עליה. איפה שהוא מראיין 3 אנשים על נושא היסטורי. הוא ראיין את פרופסור שמעון רדליך, שהוא היסטוריון שצמח באוניברסיטה העברית, ולימד בעיקר באוניברסיטת באר שבע, כיום פרופסור אמריטוס, שכתב 2 ספרים על היבסקציה בברית המועצות, שזה הנושא שאנחנו עומדים לקרוא מאמר על גראדה. שמעון רדליך, היסטוריון רציני מאוד, כל מה שידע להגיד על גראדה בעניין סופרי יידיש בברית המועצות, היה לצטט שיר של גראדה שכולם מכירים, כן? שגראדה אומר שאני בוכה עליכם סופרי יידיש בברית המועצות עם כל אותיות האלף בית. זה הכל. הוא לא מכיר את המאמר שאנחנו עומדים לקרוא, כי הוא הופיע רק לפני חודש באויפל שמואל. ולמעשה הוא לא כל כך דיבר על הספרות שסופרי יידיש בברית המועצות כתבו, אלא כהיסטוריון הוא דיבר על מה שהרוסים, מה שהקומוניסטים עשו לסופרי יידיש, שזה הנושא הקבוע כשמדברים על סופרי יידיש בברית המועצות. לא כל כך מדברים על תרומתם ועל כתביהם. עכשיו שמעון רדליך העלה בדברים שהוא דיבר, וכל הכבוד שהוא העלה את זה, שיש ויכוח גדול, האם ספרות יפה יכולה להיות מקור היסטורי. ומכיוון שפרופסור רדליך הוא היסטוריון 100% ולא עוסק בספרות, אבל הוא מספיק חכם כדי להבין שבוויכוח הזה אפשר להגיד דברים בזכות ספרות יפה כמקור היסטורי. הרי הוא לא עוסק בספרות, אז הוא לא יכול להגיד במה יש אספקט היסטורי בספרות. אז הוא הזכיר את הוויכוח הזה, אבל לא יסף, הוא לא נכנס לעניינים. האדם השני שרואיין על ידי יצחק נוי, זה היה הבן של פרץ מרקיש. פרץ מרקיש, אחד מגדולי סופרי יידיש בברית המועצות, שהיה בין הנרצחים על ידי סטלין באוגוסט 1952. הבן של פרץ מרקיש חי בארץ, הוא עלה ב-1972, והוא אמר בעצמו שהוא לא יודע יידיש. אז גם ממנו אי אפשר היה ללמוד בתוכנית הזאת. והייתה עוד מתמחה כותבת עבודת גמר על היבסקציה, שיודעת יידיש, לא זוכר את שמה, אבל לא עסקו בתוכנית הזאת בספרות יידיש עצמה. אלא כמו שתמיד עוסקים בנושא הזה, מה הקומוניסטים עשו לספרות יידיש. נושא היסטורי מובהק.
למשל קטניק, אפשר לראות בספרים שלו, כמו סלמנדרה או בית הבובות, מסמכים היסטוריים במידה מסוימת. כן, ודאי. אני בכוונה לא נכנס לוויכוח או לדיון הגדול, כי זה נושא לעצמו. אבל ודאי, דיברנו על קצטניק, וכבר רמזנו, כן, שספרות יכולה להיות מקור היסטורי. כמובן שצריך, ואני לא רוצה להיכנס לזה, להגיד באיזה מובן. ואם לסכם מה שאמרנו בעבר, שגם רגשות וגם עמדות זה אלמנט היסטורי שהיסטוריונים לא אמונים להתחשב בהם כפי שהם באים לידי ביטוי בספרות. אבל גראדה פה טוען טענה הרבה יותר חריפה. הוא אומר, סופרי יידיש, הוא לא רק אומר הם לא כותבים על רבנים ועל ישיבות, שהם היו עובדה היסטורית, כפי שספרי יזכור מוכיחים. הם לא כותבים כי הם לא מסוגלים לכתוב, כי הם לא באים משם. ואז גראדה מדבר על שלומש, אותו מועמד של נחמן מייזל להיות קלאסיקון רביעי, והוא אומר עליו דבר מאוד חריף, והוא צודק לדעתי. הוא אומר, כאשר שלום אש, אחד ההרצאות הפומביות שלו, אומר גראדה, כאשר שלום אש כתב את הטילינית, יש לשלום אש רומן דר טילינית, כן? אז הוא מציג אותו, כן? אמרתי לכם את זה כבר פעם נדמה לי, כאילו זה איזה קדוש דה אסיסי של הנוצרים. כי, אומר גראדה, שלום אש מסתכל על הרבנים ועל הישיבות, כשהוא עומד מבחוץ, הוא כאילו מסתכל דרך החלום מה קורה בפנים. במילים אחרות, גראדה פסל את יכולתו של שלום אש להבין בכלל את המגזר התרבותי ההיסטורי הזה שנקרא רבנים, ישיבות וחיים של בני תורה. וככה הוא עובר סופר סופר, כולל שלום עליכם, כולל מנדלה, כולל פרץ וכל יתר הסופרים. הוא לא אומר את זה, אבל זה אני אומר. אם בודקים את כל סופרי יידיש המודרנית, כולל גראדה, מכיוון שהוא בא מתוך העולם הזה של לימוד תורה, הוא באמת גראדה הקנדידט הכי מתאים, והוא מוכיח את זה בפרוזה שלו. הפרוזה שלו בנויה בחלקה הלא קטן על תיאור את תנועת המוסר, כן? ותנועת המוסר הרי הייתה חלק מהלימוד בישיבות. פרוזה שלו בנויה על תיאור קונפליקטים בין סוגים שונים של רבנים, כן? הרומן של גראדה דיאגונה, העגונה, עוסק באחד הנושאים הכי חשובים בתולדות התרבות היהודית, כן? התרת עגונות, ועל זה כתב מרדכי שטריגלר, ועל זה כתבו סופרים אחרים. גורדון, אישה עברייה מי ידע חייך. מה אתה אומר? גורדון שכתב אישה עברייה מי ידע חייך. נכון, גם י"ל גורדון, אבל גם בספרות יידיש המודרנית, אבל גראדה העלה את הנושא ברומן הזה דיאגונה
הוא העלה אותו על רקע של קונפליקט בין שני סוגים של רבנים, זה שהיה מוכן להתיר את העגונה לכולה ולתת לה להתחתן מחדש, ורב אחר בווילנה, ואלה רבנים שהיו קיימים, שגרדה הכיר, ורב אחר שפסק לחומרה לא להתיר לעגונה הזאת מרל, שבסוף התאבדה בגלל זה. כן? זאת אומרת, גרדה נוגע בכל מיני עניינים שקשורים ללב ליבה של היהדות הלומדת, שהייתה חלק עד למלחמת העולם השנייה, חלק אינטגרלי של היהדות, דבר שאף סופר מודרני לא עשה. וזוהי עוד אחת הסיבות שאני טוען שמגיע לו בגלל זה, כי הוא משלים חלק מתוך ההיסטוריה התרבותית היהודית, שאין בספרות יידיש. וגרדה עומד על זה. לכן מגיע לו גם בגלל זה להיחשב כקלאסיקון הרביעי. בלה, המשפט הבא. אנחנו עדיין במבוא. סליחה, maybe Bella was going to the toilet. מה את אומרת, אנה? יש. הנה, חזרתי. Bella is in the toilet. תודה, אנה. תודה. כן, חזרתי. אז אני אומר, בלה, המשפט הבא, במבוא של... I want to just to say something about the Heimgrad בוורשה in Poland. Say it. I was looking for some books in my bibliothèque to see if I have something about the Heimgrad, because I couldn't find in the internet in Poland that was something publicity. So I found only in my book Daniel Katz, the Vilna was the Jerusalem, the story about the Abraham Sutzkever, and among the Sutzkever history we have the Heimgrad. So I'm surprised that we don't have any book about separated about the Heimgrad. One moment, Anna. You are speaking about books in Polish. כן, נכון. Not in Yiddish. No. I am speaking about the Polish, if was something in Poland the last 40, 60 years about the Heimgrad. Only some translated was in the university in Wrocław, in the Yiddish sector, was the translated, but not, we don't have any book like about the Sutzkever or Ash. We don't, so I'm surprised. אנה, מעניין ביותר, מה שאת אומרת, אם זה נכון, אין בפולנית, כן, תרגומים של גרדה. אני מניח שגרדה לא דאג שיפרסמו אותו, והוא היה מאוד עסוק, כן, ולפרסם את הספרים שלו ביידיש, ואני אומר שאנחנו נראה בעתיד ללא ספק תרגומים לפולנית, ברגע שהפולנים האלה שלא יודעים יידיש, יבינו את החשיבות שלו. כן, אוקיי. אני ביקשתי מבלה, כשהיא לרגע לא הייתה, שאנחנו קוראים את המשפט הבא במבוא של מרים טרין ושלי. Die jüdische Volksbibliothek in Montreal ist gewesen ein aktiver Center von jüdischer Kultur in Kanada und einer von seinen Anführer ist gewesen der jüdische Schreiber und Kulturtuer Melech Ravitch. עד פה, תתרגמי. אוקיי. הספרייה העממית ביידיש במונטריאול, כן. הייתה מרכז פעיל לתרבות יהודית בקנדה, תרבות יידיש בקנדה,
ואחד מהמובילים שלה היה הסופר היהודי ופעיל תרבות, איך מתרגמים? קולטורטואר. קולטורטואר, עסקן תרבותי. עסקן תרבותי, מלך רביץ'. אוקיי, עד פה. מה זה רביץ'? מלך רביץ'? זה שם, אנה. שם, אוקיי. כן. מלך רביץ' הוא האבא של יוסל ברגנר, הצייר, כן? שנדמה לי נפטר לפני שנים מעטות. אחד הציירים המפורסמים מאוד בעולם היהודי, שחי בארץ המון שנים. עכשיו, למה מרים טריב ואני פתאום מדברים על גראדה ומתחילים לדבר על הספרייה הציבורית במונטריאול? מפני שאחרי מלחמת העולם השנייה, ההרצאה הפומבית הראשונה של גראדה בפני קהל על מה שקרה בווילנה לפני מלחמת העולם הראשונה, זה היה במונטריאול. הספרייה במונטריאול, הספרייה הציבורית פעילה עד היום. זה היה מרכז תרבותי של ספרות יידיש מאוד מאוד פעיל עד היום. ומלך רביץ' הוא אחד מחשובי סופרי יידיש המודרניסטיים. כן? אני לא אכנס עכשיו לדבר עליו, אבל הוא היה הדמות המרכזית במונטריאול, וידיד וחבר של גראדה, וכאשר גראדה בא לדבר פעם ראשונה על ספרות יידיש, זה היה ב-1958, כן? גראדה הגיע לארצות הברית, הוא היה אמיגרנט, הוא היגר לארצות הברית ב-1948, וב-1958 הוא התחיל את ההרצאות הפומביות שלו בכל העולם, והוא התחיל בקנדה, בספרייה הציבורית של קנדה. נמשיך, בלה. מלך רביץ', כן. כן, היה בעצם פסיק אחרי מלך רביץ'. כן. עם ומנס בייזיין, חיים גראדה, טרטה רויס, באס זיין ארשטן רפרט. זהו. שאצלו חיים גראדה... בייזיין, בנוכחותו. בנוכחותו, כן. חיים גראדה יצא, בעצם הציג את ההרצאה הראשונה שלו, הופיע עם ההרצאה הראשונה שלו. נכון, ואני יכול להגיד לכם, כי פה זה רק מבוא קטן, אבל כאשר אני פענחתי את ההקלטה של הנאום הראשון של גראדה, זה לא התחיל בנאום שלו. עשו לו קבלת פנים לגראדה במשך יומיים, והיו נאומים של קבלת פנים לגראדה. מלך רביץ' נתן נאום של חצי שעה על חברו גראדה ועל יצירתו. חווה רוזנפלד, הניצולה מגטו לודג', הסופרת החשובה, גם אחרי המלחמה, דיברה על חיים גראדה, והיו כל מיני נאומים, עד שהגיעו לחיים גראדה ונתנו לו לדבר. עבר יום שלם ורק למחרת נתנו לו להגיד. זה היה מאורע אחרי המלחמה. סופר כמו גראדה, שהיה כבר ידוע מלפני המלחמה, ידוע מאוד, מופיע אחרי המלחמה כאילו יהדות וילנה קמה לתחייה. תמשיכי בנה.
Eider Chaim Grade nimmt das Wort, wer zugegräht für a feierlich Kabbalasponem, in welchen es nehmen Onteil Melech Ravitch mit a charakterisierenden Wort. Charakterisierenden Wort. Zu lang. Okay. Wort wegen Chaim Grades Wichtigkeit und seine Auftun wie Schreiber, wie euch die Schreiberin Chava Rosenfarb, הגרטבת von von Lodger Ghetto. עד פה. לפני, זה בעצם מה שאמרת קודם, לפני שחיים גרד התחיל לדבר, הכינו לו קבלת פנים מדליקה, פיירלך מדליקה? לא, פיירלך זה חגיגית. חגיגית, למה חגיגית? כי בחברות הפרימיטיביות וגם אצלנו, חגיגה זה עם הרבה אור והרבה אש. כן. לכן זה פיירלך. כן, שבה לקח חלק מלך רביץ', שאפיין, מתחרקטריזירינדין, כן, מה זה? כאילו, מה... מאפיין? נאום מאפיין של דרכו הספרותית שלו. אוקיי, של חיים גרדה, על החשיבות שלו ועל מעשיו כסופר, וגם הסופרת חווה, כמו גם הסופרת חווה רוזנפרב, ניצולת גטו לודג'. אני אגיד רק מילה אחת על חווה רוזנפרב, אפשר לדבר עליה שעות. חווה רוזנפרב נפטרה לפני איזה 5-6 שנים. ברגע שהיא ניצלה מן הגטו, היא הגיעה למונטריאול בקנדה, ושם היא התיישבה וכתבה ספרים מאוד חשובים, גם בפרוזה וגם בשירה ביידיש. יש לה רומן בשם בוצ'ני, רומן מדהים על יהודי פולין בשתי מלחמות העולם. מה את אומרת, אנה? כן, אני מרגישה, אני יודעת. כן, זה רומן בלתי רגיל. הרי הסבתא שלה גרה בעיירה, והיא מתארת, חווה רוזנברג, את העיירה, את היחסים בין יהודים לנוצרים. יש לנו חתיכת חיים של יהדות בפולין, במזרח אירופה, ברומן הזה, אבל כתבה הרבה דברים. ככה שגם מלך רביץ', חברו של גרדה, וגם חווה רוזנפרב, שהייתה סופרת מאוד רצינית. דרך אגב, הבת של חווה רוזנפרב, היא מרצה לספרות אנגלית בקנדה. ואני פגשתי אותה, והיא אפילו שלחה לי לפני איזה 20 שנה את הספרים ביידיש של חווה רוזנפרב, שיכולתי ככה לקרוא אותם. אתם צריכים להבין שזה היה מאורע ספרותי מאוד גדול ב-1958, כאשר חיים גרדה עומד להופיע בספרייה הציבורית במונטריאול, שהיה לה ארכיון גדול וספרייה גדולה וקהל דובר יידיש שחי את השפה ואת התרבות גם אחרי מלחמת העולם השנייה, בעצם עד ימינו. עוד משפט, אנה, בלה. Chaim Grades ausführliche Referat, was wird da gebracht in 2 Teilen, in jetzigen Nummer und in kommenden Nummer, Sof 2021, ist ein verkürzter Nussach von einem Kapitel in einem Buch, was mir geraten zum Druck mit Namen Chaim Grade Balpe,
Serie von öffentlichen rekordierte Referaten, gehalten von ihm zwischen die Jahren 1958 bis 1981. 81 שנה לפני פטירתו. כן. ההרצאה אויס פירלכר המובילה? לא, אויס פירלכר, ולכן זה טוב שמתרגמים, יש בכל זאת פה ושם מילים שלא נתקלנו בהם. אני חושב שזה בלעדי. איך? לא. המילה אויס, אני חוזר לשיעורים שלנו בעבר, אויס זה פרפיקס שאומר עשייה עד הסוף. אויס פירלך זה ממצה. להוביל עד הסוף. אויס פירלך רפרט, נאום ממצה. כן. אז הנאום הממצה של חיים גראדה, אשר מובא בשני חלקים במספר, כאילו במספר עכשיו ובמספר הבא, בסוף 2021, הוא נוסח מקוצר של פרק בספר שאנחנו מכינים להדפסה, בשם חיים גראדה בעל פה, סדרה של הרצאות פומביות מוקלטות, אשר ניתנו על ידו בין השנים 1958 ל-1981. כן, עכשיו תראו את הטווח הגדול של ההרצאות שלו. מ-58, 23, במשך 23 שנים. גראדה התפרנס, זה היה חלק רציני של פרנסתו, מהרצאות פומביות בכל חלקי העולם, כולל מדינת ישראל, קנדה, דרום אפריקה, ניו יורק בערים שונות, אוניברסיטאות שונות, הוא נתן הרצאות בהרווארד ביידיש, כן? ובקונגרס היהודי העולמי בניו יורק, לכל מיני ארגונים ומוסדות. עדיין ב-1981, שנה לפני פטירתו, היו קהלים גדולים, כי ההרצאות שלו זה לא היה לפני 5-6 אנשים, אלא מאות אנשים שהיו מעוניינים ומסוגלים לשמוע את הרצאותיו. עכשיו אני אספר לכם אנקדוטה על ההרצאות הפומביות בדידי הווה עובדה, שזה קרה... יחיאל, יש לך 8 דקות, רק ככה זה בחשבון. טוב שאת אומרת, באמת רציתי לשאול כמה זמן. קלט בדיוק לשאלה שרציתי להגיד. כאשר גראדה בא ב-1970, אחד הביקורים שלו בארץ, הוא בא ב-1970 כמוזמן של האוניברסיטה העברית, על ידי פרופסור דוב סדן ופרופסור חונש מרוק, להרצות הרצאות פומביות באוניברסיטה העברית. והוא התאכסן במלון במרכז העיר. ופרופסור שמרוק שלח אותי ואת פרופסור חווה טוניאנסקי לפגוש את גראדה בשם החוג ליידיש. ואנחנו באנו למלון שלו וישבנו ושוחחנו איתו. עכשיו, גראדה מבחינה פיזית הוא לא גבוה, אבל הוא מאוד יציב, רחב כתפיים, כן? רחב פנים, חיוני ביותר. ואז אנחנו יושבים ומדברים, והוא מספר לנו דבר כזה על ההרצאות הפומביות שלו, שמזה הוא מתפרנס, חלק מזה.
והוא אומר, זה ב-1970, זאת אומרת 12 שנה לאחר שהוא התחיל במונטריאול את המסע של ההרצאות, ו11 שנה לפני שהוא חנל את ההרצאות. באמצע העיסוק שלו כפרלגנט, כאורטור, כמרצה, נודד על ספרות יידיש, על וילנה, על יהדות. אז הוא אומר לנו ככה, ואני, הערת ביניים, גם במכתבים שלו, שאותם קראתי הרבה, וגם במציאות, גראדה הוא אדם מאוד פתוח, כן? סינסיר, איך אומרים סינסיר? כנה. כן. כן. אולי גם זה חלק מהאומנות שלו. הוא באמת כן, אבל הוא בוחר במה להיות כן. ואיך להיות כן. אומרים, הוא יכול להיות כן כשהוא רוצה. אבל הוא מעמיד פנים שהוא כן כל הזמן. ואולי לא, זה חלק מהאישיות שלו. לנסח את עצמו בכנות. אז הוא יושב ואומר לנו ככה, נמאס לי, תוכלו לשאול את חווה טוניאנסקי אם זה נכון מה שאני אומר, אם אני מצטט אותו נכון, הוא אומר, נמאס לי הרצאות הפומביות האלה בפני זקנים שיושבים באמצע ונרדמים באמצע. נמאס לי. כמובן, אני כמעט בטוח שלא כולם נרדמים, אני יכול להעיד שלא כולם נרדמים. למה? אני פענחתי 14 הרצאות מוקלטות. כל פיץ, כל צליל, כל מילה שהוא אמר, כל תגובה של הקהל, אני שמעתי בהקלטות האלה. ותאמינו לי, הקהל התפוצץ מצחוק בהרבה מקומות. לפעמים התפוצץ מצחוק, לפעמים הגיב בהשמעת קולות של הסכמה, לפעמים הגיב על ידי הערות, הקהל לא ישן. אבל ודאי שכמו בכל הופעה פומבית, יש אנשים שנרדמים, במיוחד אם הם היו יהודים, כן, זקנים. מה שגראדה רצה להגיד, שבקהל שלו, אלה שדיברו יידיש והבינו יידיש, היו לא מעט אנשים זקנים, אבל היו גם, זה אני יכול להעיד, בהרווארד, היו תלמידי, מה שמו של הפרופסור הידוע, אני עוד אזכר, היו שם תלמידים של החוגים האלה של מחשבת ישראל, כן? הם לא היו זקנים בכלל, בקונגרס היהודי העולמי, זה היה קהל מגוון, אבל גראדה בחר לספר לנו, כן, על כך שבתרבות יידיש, עדיין בשנות ה-70 וודאי בשנות ה-80, כן, שמעו הרצאות ביידיש והיה קהל, אבל מה לעשות? צעירים מאוד, כנראה, אז לא היו. כן. אנחנו מתקרבים לסוף. כן, יש עוד 2 דקות. מה השעה? עוד 2 דקות. אז אני רק, לפני שאנחנו מסיימים היום, והספקנו רק לקרוא 2-3 משפטים, אתם יכולים כבר לנחש איך זה יתנהל, אם זה לא יימאס לכם, אבל אני מוסיף דברים שלא כתובים, וגראדה, תאמינו לי, מגיע לו שנדבר עליו קצת יותר מאשר כמה משפטים. האם יש קומנטר או שאלות למה שנאמר עד עכשיו?
אגב, התמונה שלך, יחיאל, נעלמה לנו, אנחנו רואים על המסך טוב השם. אבל סליחה. טוב, אבל אתם זה שומעים... קומנטר, זה רק שאני רוצה לקרות הרבה חיים גרדן. אז כבר הסקתי את המטרה שלי. יאיר, מה אתה אומר, אם אתה אומר? רציתי להעיר משהו אחר, בעניין ספרי יזכור, האם היה קשר בין גודל העיר לבין שיצא, למשל, לא יצא ספר יזכור לעיירה של אמא שלי. משמע של העיירה. סטארו קונסטנטינובקה, העיירה שבה נולד אברהם גולדפאדן. אמא שלי אמרה שהדבר הכי חשוב שקרה שגולדפאדן נולד שם. אוקיי, אז תראה יאיר, כן. תיכנס ליד ושם, תבקש רשימה של ספרי יזכור, ותיתן את שם העיירה, יכול להיות שתקבל אינפורמציה, כי בדרך כלל יש עיירות קטנות, כמה תושבים היו בעיירה של אמא שלך? היו 10,000 יהודים שכמעט כולם נהרגו בשואה. זהו, אז בגלל שכמעט כולם נהרגו, לפעמים יש עיירות שלא נותר אלא אדם אחד, ולא זכו. תראה, ביד ושם אם תיכנס ותשאל על העיירה, יכול להיות שתקבל אינפורמציה. אם לא תקבל, אז אני כבר אומר לך, שיש לי בבית, מה שקראו לו בפולנית גזטיר, ספר ענקי שנקרא Where Once We Walked, איפה שפעם התהלכנו, שזה מדריך על אלפי עיירות יהודיות, עם ההיסטוריה, עם המיקום, כן? ומוקטוב, נדמה לי זה אחד האורחים, והספר נקרא Where We Once We Walked. שם לפי א' ב' מאוד ייתכן שתוכל למצוא אינפורמציה. או שאני יכול לשאול בבית וולין. מה את אומרת? יש בית וולין בגבעתיים, אני יכול לשאול שם. בגבעתיים. אתה בית... יכול, אבל ביד ושם הריכוז הוא הרבה יותר גדול. אוקיי, אז אנחנו מסיימים כאן, וביום שני הקרוב, אם אין שום חג, 5:45 כדי לקשקש, ולהמשיך עד שנגיע ממש לנאום של גרם. תודה רבה, תודה רבה. נקווה שיהודית תוכל לבוא וששלמה ירגיש טוב. להתראות. תודה רבה.